Yeshiva World. אמר הקדוש של מרן הקדוש, מי זוכה לקחת חלק? מילה עשרים. רבותיי, 20 שקלים מילה בספר התורה, כולם כאחד יחד. קרב לנו את הגאולה, ואני רוצה לומר עוד דבר חשוב לפני שנסיים. הוא אמר מי שדרך כל הציבור שהתחזק, יש ארגון חשוב שבעצם מארגן את כל העצרת החשובה הזאת. הארגון הזה נקרא ישיבת מרן. אם והוגים בתורה, בתורתו של הרב, עומדים עכשיו ללכות תחרה עם כל תחרת הבית מתחילה ועד סוף בעיון רב, אשריהם ואשר חלקם.